הדבר שדיברנו על התפילה של יצחק, שהיא שיחה והיא לא מוגבלת והיא ספונטנית, הדבר הזה קשור קצת לדבר שדיברנו בשיעור הגמרא לפני כמה דקות, לגבי התפילה המיוחדת כאשר אדם מרגיש שהוא צריך לעשות משהו וזה צריך לקרות, לא עניין של שיח חופשי, אלא שצריך להשתנות משהו. וזה בעצם מה שקורה בתחילת פרשת תולדות, ויעתר יצחק נוכח אשתו, כי הכרה היא, זו תפילה מיוחדת, וזו תפילה על דרך ההפגנה, לא על דרך השיחה, ולכן לא כתוב שם על שיחה, כתוב ויעתר, זאת עתירה. ממש כמו עתירה לבגץ, ככה לעשות איזשהו שינוי, לבטל את הגזרה שיש כנגד רבקה. אז זה גם התפילה של יצחק, אבל התפילה, בעיקר התפילה של יצחק, היא התפילה על דרך השיחה ויצירת הקשר. דיברנו על אברהם, על כנגד הכבד, שזה בעצם הראשית של עבודת האדם את הקדוש ברוך הוא באהבת השם, שהאהבה היא במעשים הפשוטים שאדם עושה, כן, צריך לעשות, ולעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. לא רק ללמוד מה לעשות ולהתקשר אל הקדוש ברוך הוא, אלא שהעשייה תהיה עבור הקדוש ברוך הוא, שזה חיי האדם. אז זה אברהם אבינו נגד הכבד, משכן הדם, ועמל בשיחה שבו עיקר הבחירה בלב, והשתדלות מעצמו, סליחה, לפני זה, אז הוא אומר, בכל זרעם של שלושת האבות, כלולים בשלמות שלושתם, ואפילו הפחות שבישראל, יש לו אחיזה, בכל שלוש מדרגות אלו. זאת אומרת, האחיזה שישנה לאדם הפשוט מישראל, היא לא שהוא יכול לתת צדקה, והוא יכול להתפלל, והוא יכול, יש לו תורה, יש לו משפט. זה לא קשור לישראל, זה נכון גם לגבי הגויים. אלא דיברנו על זה שכשהרמב״ם מונה את מצוות בני נוח, אז הוא בעצם מדבר על המצוות הפשוטות של בני האדם, בני נוח הם בני האדם, זה מתחיל מהאדם הראשון, ויש דברים שהם לא שם, כלומר שהיו צריכים להיות שם, ובאופן מעניין הם לא נמצאים. על שישה דברים נצטווה האדם הראשון, על עבודה זרה, ברכת השם, שפיכות דמים, גילוי עריות, על הגזל ולדינים. עכשיו בהמשך הוסיף לנוח עבר מן החי. אחר כך אומר הרמב״ם, וכן היה דבר בכל העולם, עד אברהם. בא אברהם ונצטווה יתר האלו במילה, והוא התפלל שחרית. ויצחק הפריש מעשר והוסיף תפילה אחרת לפנות היום. זה שיוצא לסוח בשדה, שדיברנו על זה כל כך הרבה. ויעקב הוסיף גיד על השם והתפל ערבית, והוא התפלל בתוך בית, גם על זה דיברנו. ובמצרים נצטווה אמרם במצוות יתרות. עכשיו זאת שאלה מאוד מעניינת, מה אם נצטווה אמרם? אבל יש כאן חיסרון עצום. כשאני אומר שיש מצוות בסיסיות שבני אדם מצווים בהם, חסרות כאן מצוות בסיסיות. מה המצוות? יסוד היסודות בעמוד החוכמות לידע שיש שם מצוי ראשון, לידיעת השם, שהיא מצוות אנוכי השם אלוקיך, ליראה את השם ולאהוב אותו. אלה הם המצוות שחסרות.
ומעניין שבני האדם לא נצטבו בזה בכלל. אז איך אתה יכול לצוות את המצוות בלי המצווה לידע את השם ולאהוב אותו ולהיראה אותו? הרמב״ם כותב בהלכות תשובה שמטרת כל המניע לקיום המצוות זאת אהבת השם. והוא כותב שזה היה, זאת הייתה העבודה של אברהם אבינו. כמו שראינו בהלכות תשובה, סוף הלכות תשובה. ובעצם הדבר הזה הוא לא נכון לגבי בני האדם, וגם לגבי אברהם, כאשר הוא היה, במצב ש... לפני מתן תורה. הוא כותב שאל יאמר אדם, הרי אני עושה מצוות התורה, ועוסק בחוכמתה וכו'. אז מה הוא צריך? אין ראוי לעבוד השם על הדרך הזה, אלא העובד מאהבה עוסק בתורה ומצוות, והולך בנתיבות החוכמה, לא מפני דבר בעולם וכו', אלא עושה האמת מפני שהוא אמת. זהו, מעלה זו היא מעלה גדולה מאוד וכו', והיא מעלת אברהם אבינו, שקראו הקדוש ברוך הוא, אוהבו. אז בעצם זה היה אברהם, אבל זה לא היה מצווה שאברהם היה שייך בה, כך אברהם פעל, אבל זה לא היה מצווה. ועכשיו, והוא אומר, והיא המעלה, אצלנו זה מצווה, והיא המעלה שציוונו בה הקדוש ברוך הוא ידי משה, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך. זאת אומרת שאנחנו מצווים, אבל אברהם לא היה מצווה. עכשיו הוא כותב מה, איך אוהבים את הקדוש ברוך הוא. דבר ידוע וברור שאין אהבת הקדוש ברוך הוא נקשרת בליבו של אדם עד שישגה בתמיד וכולי. אינו אוהב הקדוש ברוך הוא אלא בדעת שידעהו, ועל פי הדעה תהיה אהבה, עם מעט מעט עם הרבה הרבה. לפיכך צריך האדם לייחד את עצמו, להבין ולהשכיל בחוכמות ותבונות המודיעים לו את קונו, כפי כוח שיש באדם, להבין ולהשיג, כמו שביארנו בהלכות יסודי התורה, שאיך הדרך לאהבתו ויראתו של השם, זה להכיר את העולם. מה שנקרא אצל אריסטו פיזיקה, לא הפיזיקה שאנחנו קוראים פיזיקה, אלא הטבע, הבנת הטבע. עכשיו, הרעיון הזה שכותב הרמב״ם, הוא לכאורה אוניברסלי לכל מי שרוצה לקיים את המצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה. ומעניין שאצל הגויים אין דבר כזה בכלל. אין מצווה לאהוב את השם, אין מצווה לדעת את השם, אין מצווה להירא מן השם. אז מה יש? מה יש אצל הגויים? מה ההבדל העצום העקרוני בין הגויים לבין ישראל? נדמה לי שכבר דיברנו על זה, והנקודה היא פשוטה, שהגויים הם נמצאים בסטטוס קוו. זאת אומרת, הם עובדים, או בני האדם, לא רק הגויים, בני האדם שלא קיבלו את התורה, עניינם הוא, כמו שכותב המדרש בפרשת בראשית, על מלך שבנה ארמון, ונתן את הארמון למשרת שלו, ואמר לו, בניתי לך ארמון נהדר, תיזהר שלא לקלקל. וזהו, אז יש עולם, לא לקלקל את העולם. אבל אני גם לא מבקש לתקן את העולם, ולבנות אותו ולהפוך אותו למשהו חדש. דייך שלא תקלקל את העולם. אהבת השם ויראתו, ולדעת אותו, זה לדעת איך לקדם את העולם ולעשות בו הפיכות. עכשיו אתה אומר, אבל מהפכה מקלקלת. אני אומר, לא, צריך להכיר את הקדוש ברוך הוא, ולאיזה כיוון להפוך את העולם, איזה מהפכות לעשות. מה? בדיוק, מהפכות שמקדמות את העולם. זה קשור לזה שאנחנו אומרים שהדברים אדם ונבואים כבים אדם, ואנחנו אומרים שהעבודה של האדם בהתקדמות ועבודה של... בהחלט יכול להיות בהתקדמות, ביצירתיות, כן. ובהחלט יש מקום לאדם לחשוב מחשבה חדשה. סיפר לי מישהו, תמיד תהיתי על הפסוק בהושע, שקראנו אותו בהפטרה של שבת, שהאשכנזים קוראים בפסוק של שבת,
צרור אבון אפרים צפונה חטאתו. מה פירוש? חטא, לצפון אותו, לצרור אותו, כאילו אתה שומר אותו באוצר שלך. איזה מין דבר זה? וזה כתוב שאחרי כבר שאפרים כבר תאשם שומרון כי מרתה באלוהי, אז כתוב צפון אבון אפרים, צרור אבון אפרים, צפונה חטאתו. מה זה? אז אני טענתי שהדבר הזה הוא, וירמיהו אומר לא כך, כי מדי ידברי בו זכור הזכרנו עוד, זה לא לזכור את החטאים שלו. אבל הנקודה שגם חטא הוא אנרגיה שמאפשרת לחזור בתשובה ולתקן ולעשות הפיכה. לנין אמר, כדי, ככל שיהיה יותר רע, כך יהיה יותר טוב. מדוע? שאם לא יהיה מאוד רע, אז מה יהיה? לא תהיה הפיכה. מתי תהיה הפיכה? כשממש רע, ואז יש הפיכה. מה? תרון האור לחוש. אז כן, אז על המוטיבציה יותר משהו, מה שיותר. אז אני ראיתי שאם לנין היה יהודי או לא, אז סיפר לי פרופסור סנדלר, שזה המקצוע שלו, הוא אמר שראש הממשלה הראשון של ברית המועצות היה חייב בשם סטרלובסקי. ובישיבה של הפוליטביורו הוא לוחש ללנין ואומר לו, אני לא מאמין בזה, אבל אבי היה יהודי, ונשבעתי לו שנגיד קדיש, ביום השנה שלו, אז אני צריך לצאת. זאת אומרת, אתה לא צריך, אתה צריך מניין, יש לך פה. צריך לשלוחן, יש לך מניין. אני מכיר את זה ב... מה? אני מסתדר את דברת בווריאציה אחרת. כן. נכנס מישהו לרשימת סיעה של המדברה הקומוניסטית, ואומר ביידיש, תשארו אחרי זה, נצריך לומר קדיש. אבל הוא נוסע, אני חושב שבוע את זה יותר. אז אלינה היה ממוצא יהודי. על כל מיני מהרעיון הזה שאפילו חטא הוא צרור, ויש גם לגויים אין תשובה, כל הרעיון של תשובה לא קיים את הגויים. זה מאוד מעניין, האמת, מהפכה, אין מהפכה, וגם גויים לא נותנים לו צ'אנס לחזור בתשובה. הגוי שחוטא חייב מיתה בעד אחד ובדיין אחד. ויהודי שמתחייב מיתה, צריכים להמתין, צריכים להלין את הדין ליום. והמהר"ל מסביר כמה הלכות והלכות נפשות שבודקים עם האדם, יש לו סיכוי. הורגים רק אדם שאין לו סיכוי, שהוא אבוד. אז האפשרות להתקדם, האפשרות לתקן, האפשרות לשנות, על זה מדבר הכהן, שזה יכול להיות בשלושה תחומים. זה יכול להיות בתחום של צדקה, של מצוות, של חסד, זה חסד שהוא לא סתם, לא לקלקל, אלא שמתקן, שמשקם. התפילה שמשפרת, מקדמת את היחס אל הקדוש ברוך הוא והתורה. אז אפילו הפחות בישראל יש לו אחיזה בכל שלוש מדרגות אלה, לא שהוא נותן צדקה סתם ושהוא מתפלל ושהוא לומד, אלא יש לו אחיזה לקדם את העולם. סוגל, יש לו את היכולת לקדם את העולם. והעמל נסיכה, שבו עיקר הבחירה בלב והשתדלות האדם מעצמו ולא התערות דלעילה. זכרו בו ישראל, הרי דיברנו על השיחה. השיחה זה כמו האישה שמשוחחת עם בעלה, זה התעוררות שבאה באדם בעצמו, לא מכיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לו תתפלל. התפילה היא זכות שיש לאדם לבוא ולהביע את עצמו מול הקדוש ברוך הוא. זכו בו ישראל בעצמה ממצרים. כתוב, ויזכו בני ישראל מן העבודה. כלומר, אף אחד לא אמר להם תתפללו, היה רע להם, אז הם צעקו. עכשיו השאלה, מה הם צעקו? זאת אחת השאלות המעניינות. כשאתם יושבים בסדר ואתם עובדים את הפסוקים האלה, אז זה מעניין. האם הם זעקו, תשחרר אותנו מפה כבר. כן, אנחנו רוצים לצאת, או שמה הייתה הזעקה שלהם, איפה הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת, אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו יש לנו מסורת, שיש בורא בעולם שהוא אלוהי ישראל, איפה? וכן בקריאת ים סוף, ויצעקו אל השם. ועל ידי זה זכו אחר כך לקבל תורה מהשם. שדבר זה של תורה הוא רק מהתערות עד אלה,
ומה שניתן להם תורה במתנה לעמול בעמלה של תורה. אז העמל של התורה הוא מתנה אלוקית. עמל? העמל של התורה. עצמו כאילו? כן, כן, התפיסה, היכולת. מדוע? מכיוון שהתורה כולה היא מתנה אלוקית, דבר שהוא לא מהעולם של האדם. השיחה היא מהעולם של האדם, מתוך נפשו של האדם. המצוות, הצדקה שאדם עושה, החסד שאדם עושה, זה מתוך העולם של האדם. אבל התורה היא ממש לא מן העולם של האדם בכלל, היא חורגת מן העולם של האדם. וזאת גם הבעיה, שהרבה פעמים יש בתורה שיש דברים שהם מוזרים בתוך העולם של האדם, זאת מתנה. והמתנה באה מתוך, הכהן יש לו רעיון, הוא שם את הרעיון הזה כאן כפרופוזיציה, כהצעה, הוא לא מוכיח אותה, הוא מדבר עליה יותר בהמשך ובמקומות אחרים, אבל הטענה היא כזאת, שכאשר אדם מחפש את הקשר אל הקדוש, זה בעצם ממש מקביל לרמב״ם. אתם זוכרים, אמרתי לכם שהרמב״ם כותב שתורת ההשגחה, ההשגחה לא אומרת שהקדוש ברוך הוא שומר על האדם. דיברנו, אתם זוכרים על איוב. מה אומרת ההשגחה? שאדם מרגיש שהוא מושגח על ידי הקדוש ברוך הוא, שמה שקורה לו, קורה לו, הוא חלק מהתוכנית האלוקית, והוא יודע גם כן איך לתפקד בתוך התוכנית האלוקית. זה בעצם העיקר של התורה. זאת אומרת, התוצאה של התפילה שאדם נקשר אל הקדוש ברוך הוא, היא לא תפילה שאדם נענה לה, שהקדוש ברוך הוא עונה לו ומציל את האדם, אלא שאדם יודע איפה הוא בתוך כל התוכנית. זה מה שהקדוש ברוך הוא קצת נוזף במשה בפרשת וארא. מה הוא אומר? שמאז באתי לדבר בשמך, הרע לעם הזה, והצלו הצלת את עמך, אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? יש תוכנית. והתוכנית כולה, כל ההיגיון שלנו, והמצב של האדם, ומה שהאדם צריך לעשות בכל התחומים, לא רק בתחום של צדקה ובתחום של תפילה שהם תקועים ספונטניים, איפה הדבר הזה נמצא? בתורה. אז התורה היא מתנה, והעמל של התורה הוא מתנה. מה פירוש? עכשיו, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, תעבוד מספיק קשה, אז תוכל להבין. זה תוכל להבין איפה אתה, איפה הקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך לעשות. אז זה מה שנתן להם תורה במתנה, לעמול בעמלה של תורה. אז העמלה של תורה זה לא ללמוד חמישה דפי גמרא ביום. העמל של תורה זה להבין איפה אתה בעולם, מה אתה ומה אתה חייב לעשות, ומה, איך אתה משנה את העולם באופן שאתה צריך לעשות אותו. אז עכשיו, מה? מה המחנה בתורה לתפילה? התפילה היא הבאה של הקשר בין הקדוש ברוך הוא לאדם, השאיפה, הבקשה, הרצון להתחבר אל הקדוש. עכשיו, התורה, הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח אלוקי שתשתמש. זאת אומרת, לדעתו של הכהן, התורה היא התשובה לתפילה. מה הקדוש ברוך הוא נותן לך כאשר אתה מתפלל? הוא נותן לך תורה. עכשיו, אצל יצחק זה לא היה כך. כשיצחק מתפלל, אז הוא נותן לו את יעקב. ויעקב הוא האחיזה בתורה. אנחנו נצטרך לדבר על זה עוד בהזדמנות אחרות, אם אנחנו נמשיך ללמוד את משנתו של רב צדוק. זה לא... יש פה דברים שצריכים עוד הבהרה. העברה עיקרית בתורה שהתורה נקייה. אין בתורה מקום לפסולת. אני אנסה להסביר את הדבר הזה. תפילה יש בה אפשרות לפסולת. הסברנו, מה האפשרות לפסולת בתפילה? שאדם מתפלל, ומה הוא בטוח? דיברנו, זה עיון תפילה. מה הוא בטוח? שהקדוש ברוך הוא יענה לו. ואם לא, ודבר שני, יש כמובן תפילה גם לעבודה זרה. זאת אומרת, וזה קרוב מאוד זה לזה, זאת אומרת, האדם רוצה גשם, אז הוא מתפלל שירד גשם, אז הוא מתפלל לכוחות שהוא חושב שיכולים להוריד גשם, אם זה הבעל, זה יהיה הבעל, ואם זה בן אדם מסוים, אז זה בן אדם מסוים, זאת אומרת, הנקודה היא
שהתוצאה של התפילה זה העיקר. אז יכולה להיות התפילה היא בעייתית, אם התפילה לא שמורה בתוך מסגרת של תורה שמסבירה את ידיעת השם ואהבתו ויראתו, זאת התורה, זה מה שניתן בתורה, אז התפילה היא עלולה להיות מסוכנת, התפילה יכולה להיות כל דבר, היא יכולה להיות עם אידיאולוגיה בודהיסטית שאין קדוש ברוך הוא בכלל, וכל התפילה היא התחברות אל היקום, זה יכול להיות תפילה הינדואיסטית של עבודה זרה ולעבוד לאליל שהוא צריך למלא את בקשתך, זה יכול להיות תפילה זורואסטרית למאבק בין טוב לרע, שתי רשויות של מאבק בין טוב לרע, זה מאוד מסוכן, קל ליפול במלכודת. התפילה הטהורה היא תפילה שמודרכת על ידי התורה, והמבחן של התורה שבתורה אין כישלון. אז יש כישלון שעורב לאנשים שעוסקים בתורה, אתם זוכרים, קראתי לכם את הרמב״ם על הארמון, על אלה שמסתובבים בעלי ההלכה שלא מכירים את הקדוש ברוך הוא, זה יכול להיות. אבל זה לא התורה, ואת התורה כולה היא צירוף של הכרה של הקדוש ברוך הוא ושל חוקים ומשפטים, לא רק חוקים ומשפטים, של משפט עברי, אלא האמונה בקדוש ברוך הוא, ידיעתו, אהבתו ויראתו, והחוקים של התורה. אבל מי שעוסק רק בהלכה, רק בתורה, כותב הרמב"ם, וכמו שמי שמסתובב סביב לא נכנס אל השער. אז לכן התורה הנכונה, התורה בשלמותה, היא תוצאה של התפילה. תורה שאין לה תוצאה, שהיא לא תוצאה של תפילה, אז היא יכולה להיות רק מערכת חוקים שאפשר להחליף אותה במערכת חוקים אחרת. זה לא כל כך ברור מדוע דווקא מערכת החוקים הזאת ולא מערכת חוקים שונה. אבל מה אני רוצה לומר? אם הגעתי כבר לנקודה הזאת, אז אני רוצה לומר עוד דבר. לכן ישנה חשיבות כל כך גדולה בברכת התורה. זאת אומרת שהתורה צריכה ברכה לפניה, לומדים את זה כי שם השם אקרא, הוא גודל לאלוקינו, והנקודה של הוא גודל לאלוקינו, זאת הבחינה של התפילה. אז בעצם התורה, שהיא נכונה, היא מענה לתפילה של האדם. זה ברור? אוקיי, ואז בתורה אין פסולת. עכשיו, ואחר החטא, שעבדו כל הכתרים, איזה כתרים עבדו? אז יש פה למטה דרש רבי סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו 60 ריבו של מלאכי השרת לכל אחד ואחד מישראל, קשרו לו שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. אז מה הם הכתרים האלה? כתרים של מה? נעשה ונשמע, הם כתרים מה הם מציינים? תורה בדיוק. דיברנו את זה שיש כתר כהונה, כתר מלכות, יש כתר תורה. הכתרים של ישראל הם כתרי תורה. כתרי כהונה לא קיבלו כל ישראל, כתרי מלכות לא קיבלו כל ישראל, כתרי תורה הם קיבלו. מה הרעיון של כתר תורה? אני רוצה שוב פעם להזכיר. הרמב״ם מדבר על זה, מי שרוצה להיות מוכתר בכתרה של תורה, הפירוש היכולת להחליט נכון את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה הדבר. אתה לא צריך שמישהו ידריך אותך, אתה יכול להבין בעצמך את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אז כשבני ישראל קיבלו את התורה בהר סיני, אז נעשה ונשמע היה מתנת חלקם, הם קיבלו את הדבר הזה. מה זה נעשה? יש מה שצריך לעשות, נשמע זה נבין. זה הובטח להם. ומה קרה כשהם חטאו בעגל? נעלם. איך זוכים בזה בחזרה? אז זאת השלב, רק זאת הנקודה. אז כתוב בהמשך, כיוון שחטאו ישראל, ירדו 120 ריבו מלאכי החבלה ופרקו, שנאמר והתנצלו בני ישראל את ידיעם מאחורי, ואתם רואים את זה פה בשוליים, בהערת השוליים שנמצאת על המסך. ואז כתוב בהמשך שהמשכן הוא תיקון לחטא העגל ודי זהב, רבי בניה אומר, עבדו ישראל עבודה זרה, הרי הם חייבים כליה. יבוא זהב משכן ויחפר על זהב העגל. רבי יוסי בר חנינא אומר, ועשית כפורת זהב טהור, יבוא זהב כפורת ויכפר על זהב העגל. עכשיו יש פה דבר מאוד מאוד מעניין.
את מה רוצה הכהן לבנות? לכת שבת, בעניין של שבת. אז מסביר עכשיו מה העניין של לכת המשכן. אתם זוכרים, אתם יודעים, מהם המלאכות שאסורות בשבת? מלאכות המשכן, צריך להבין מהי לכת המשכן. אחר החטא שעבדו כל הכתרים, אז נתן להם השם יתברך, אמר מלאכה במלאכת המשכן. אז מקודם, מה זה... כל הכתרים הוא מתכוון לכתרי תורה. מה? עבדו כל הכתרים. נעשה ונשמע של כל ישראל. לכתרי תורה. כן, 60 ריבו כתרים. ואת 120 אלף כתרים. 1,200,000 אלף כתרים. אז נתן להם השם יתברך, אמר מלאכה במלאכת. עכשיו צריך להתחיל מההתחלה. זאת אומרת, לפני כן, על מה היה הכל בנוי? על רגש טבעי, בריא, לעבודת השם. אברהם, יצחק ויעקב. אבל ברגע שחטאו בעגל, הם איבדו את זה. אז מה היה צריך לעשות? להתחיל מההתחלה. עכשיו, שאלה מעניינת, חטא העגל היה דבר טוב, או חטא העגל לא היה דבר טוב? אז ישנה שאלה, התפיסה שלנו, ברצונו של הקדוש ברוך הוא, בעבודתו, האם זה טוב שירושה מאבותינו, או שטוב שאנחנו עובדים עליה בעצמנו? שאלה מאוד מעניינת. בדרך כלל, מה אדם רוצה? זה ישנה. בדיוק. זאת אומרת שאחרי חטא העגל יש איזשהו כאילו ניתוק מן ההמשך של האבות, של אברהם, יצחק ויעקב. אבל זה לא ניתוק שזה הולך לאיבוד, לכן אני הסברתי לכם, אצל עם ישראל יש תשובה. זאת אומרת, אפשר לחזור, אבל אז כשאתה בונה, מה ההבדל הגדול כשיש, ישנה מצוות תשובה? מה ההבדל הגדול בין לפני התשובה ואחרי התשובה? שלפני התשובה הכל היה באופן טבעי, זה לא היה שלך, זה היה זרימה כלשהי מאיזשהו זרם, זרם תודעה, כך קוראים לו בימים. מאיפה בא הזרם הזה? מההורים, מהסביבה, מהטבע האנושי. התשובה היא משהו אחר, התשובה היא בנייה בעמל. אז בעצם, עם כל הכבוד לאדם שירש כתר תורה ושקיבל את התורה, עדיין יש סוג של עצלות. לא הולכים להפוך את העולם. קיבלנו את התורה, והבנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אנחנו לא הולכים עכשיו להפוך את העולם. אין סיבה לעשות מהפכה. אבל אחרי שהם חטאו בעגל, אז מה צריך לעשות? צריכים לעשות שינוי. זה בדיוק הדבר, כמו שאמרתם, צרור. צרורה חטאת אפרים, צפונה חטאתו. צרור עבוד אפרים, צפונה חטאתו. ואחר החטא שעבדו כל הכתרים, נתן להם השם יתברך, עמל מלאכה במלאכת המשכן. זאת ההתחלה. מה פירוש הדבר הזה? מה הנקודה של עמל מלאכה במלאכת המשכן? שאלה מאוד מעניינת, שהיא נשאלת על ידי כל התיאולוגים והאנשים שעוסקים בדת ובמצוות ובמשכן ובכל דבר, היא מה חשוב? מה הדבר החשוב? ההשקעה או התוצאה? זאת אומרת, האם החשוב הוא העבודה שהאדם עושה בכל ליבו, בכל נפשו, עושה מאמץ מאוד מאוד גדול, ממש לפום צער האגרה, לא לפי התוצאה השכר, אלא לפי הצער השכר, או שהדבר החשוב, אז הדבר החשוב הוא ההשקעה והמאמץ, או שהדבר החשוב הוא התוצאה. זאת שאלה מאוד מעניינת. מלאכת המשכן צריכה להיות מושלמת. כן, צריך שיש קרשים, הקרשים מצופים זהב, הם צריכים לעמוד יחד ולעשות משכן, זה לא דבר פשוט. אם חותכים קצת עקום או עם בטן או משהו כזה, אז מה? אז זה לא יעבוד, בדיוק, אז הקרשים לא יגשו אחד לשני. אז מה הדבר החשוב במלאכות? ההשקעה האנושית או התוצאה? אז יכול להיות שיש צדיק אחד שהוא נורא נורא מתאמץ, אבל כל מה שהוא עושה יוצא עקום. ויש פרא אדם אחד שהוא בטלן רציני מאוד, לא רואים אותו בישיבה בכלל, לא מגיע לתפילה, אבל מה הוא עושה? כשהוא שולח את היד וחותך, הוא עושה עבודה בזהב. אז מה יוצא?
כל יוצא שלם. אז מי האדם הנבחר למלאכת המשכן? מה הקדוש ברוך הוא רוצה למלאכת המשכן? זה דבר מאוד מאוד מעניין. עכשיו, זה רב צודק לא כותב, אבל אני חושב שדבר הזה הוא הכרחי להבנת הדבר שהוא כן כותב, שהמלאכות, האווירות היחידות, האווירות היחידות, כל, כמעט היחידות, יש עוד דברים בודדים בהלכות אחרות, שבהם מחשבת האדם היא חלק מן העניין, זה בהלכות שבת. מאיפה לומדים את זה בהלכות שבת? לא כתוב בהלכות שבת, זה כתוב במשכן, מלאכת מחשבת. מה פירוש מלאכת מחשבת? שהמחשבה היא חלק מן המלאכה. לכן, מלאכה שאינה צריכה לגופה, שאדם לא צריך את השינוי באובייקט, אלא הוא צריך משהו אחר, לפי רבי שמעון, היא לא מלאכה. אבל יש עוד דברים שנלמדים מלאכת מחשבת שהם מוסכמים. אם אדם צד בשבת דבר שאין במינו ניצוד, זה דבר שבדרך כלל לא צדים אותו, אז זה לא צד, אבל יותר מזה, דבר שמתרחש מעצמו, הוא לא מלאכה, ולא קרה שום דבר. והדוגמה שמביא עגלי טל, דיברנו עליה, ולמדנו, הלכות שבת זה מה קורה כאשר אדם עושה מלאכה בשינוי. עכשיו, כל העבירות שאתה עושה אותן בשינוי, אתה פתור. אדם שאוכל דבר אסור בצורה שאין דרך לאכול אותו, למשל אדם אוכל אוכל רותח, או שהוא מערב בזה דבר מר, שהוא לא אין דרך לאכול אותו, כך הוא פתור. אבל מה קורה כשדרך העבירה, הוא עושה עבירה שהיא לא כדרך, שהיא מצד האדם, למשל, מה קורה כשהאדם כותב ביד שמאל, האם זאת כתיבה או לא. אז אמרנו, דבר הזה דוגמה, ניקח את האדם ונעשה אותו שקוף, האם יהיה הבדל בין אם הוא כותב ביד שמאל או ביד ימין? לא, הוא שקוף. מה אני רואה? את העת רץ על גבי הקלף וזה כותב. אז אם המלאכה, ההופעה של הפעולה זה מה שחשוב, לא אכפת לי אם זה ביד ימין או ביד שמאל, ולכן כתוב בפוסקים, בחלקת מחוקק, בפרי חדש, שהגט שנכתב ביד שמאל הוא כשר, וכתוב וכתב לספר כריתות, כתיבה בשמאל זה גם כתיבה, לא אדם ששמאלי, לא אדם ימני, שכתב את הגט בשמאל, הגט כשר, אבל בשבת, אנחנו אומרים שכתיבה בשמאל היא לא כתיבה, רק בשבת. מדוע? מכיוון שהאדם הוא חלק מן המלאכה. אז כשיש, אז האדם הוא לא שקוף. במלאכת שבת האדם הוא לא שקוף, האדם הוא חלק מן המלאכה. אז המחשבה שלו וההשקעה שלו והעשייה שלו הם חלק מן המעשה. לא רק עשיית המעשה, אלא ההשקעה והמחשבה והאדם. זאת אומרת שאם למשל דבר יעשה מעצמו, על ידי שאני גרמתי שהוא יעשה, אבל לא עשיתי אותו, אני פטור בשבת. וגם למלאכת המשכן זה פסול למשכן. המלאכות למשכן היו צריכות להיעשות על ידי אדם שעושה את המלאכה. עכשיו תהיה שאלה גדולה מאוד לגבי מלאכת המשכן. מה קורה אם אני מתכנן איזשהו דבר, שם את זה למחשב, המחשב מדפיס אותו, ומדפס את תלת ממד. האם הדבר הזה נחשב מעשה של בן אדם? האם האדם הוא חלק מן העשייה, או שאדם הוא רק חלק מהתכנון, אבל העשייה נעשית מעצמה? האם הדבר הזה הוא גם כן נחשב כמלאכה? במשכן היה צריך להיות שאדם יעשה את המלאכה, ולכן בשבת, המלאכה מוגדרת למה שאדם עושה. עכשיו, אז זה מה שכתוב, במלאכת המשכן זה כל הלמתת מלאכות, שמסתמה יקרי העבודה במלאכת החול, דעל כן נאסרו, ולומדים את זה במשכן, ממלאכה דעה וחשובה במשכן. עכשיו, אי אפשר להכחיש
שהמלאכות של המשכן הן לא מיוחדות למשכן. למשל, כשהגמרא, כשהמשנה מונה את המלאכות של החקלאיות, היא מתחילה בזריעה, אחרי זה חרישה, זה סדר הפוך, והיא מסיימת באופה. עכשיו שואלת הגמרא, הרי אפייה לא הייתה במשכן. אז אומרת הגמרא שהתנא לקח סדר של לחם. אתה תזכור בקלות שאתה חושב איך שעושים לחם, זריעה, חרישה, קצירה, אחר כך אימור, אחר כך דישה, אחר כך אחרי הדישה זריעה, ואחרי הזריעה בירור, ואחרי הבירור תחינה, ואחרי התחינה לישה, ואחרי זה אפייה. יש לך את מה? הרקדה. מה? אחרי התחינה הרקדה. כן, סליחה, נכון. הרקדה ותחינה, סליחה, תחינה, הרקדה, לישה ואפייה, נכון. דילגת, אז אתה חושב על הלחם, אז אתה יודע, מכיר את המלאכות. אז אי אפשר להכחיש שהמלאכות של המשכן הן מלאכות יומיומיות של האדם. מה הקשר? המלאכות של המשכן נועדו לעשות מקום להשראת השכינה. המלאכות של האדם נועדו כדי שהוא יחיה. המלאכות של המשכן הן מלאכות של מותרות, של זהב ושל כסף, ושל פרוכת רקומה וכל מיני דברים מדהימים. המלאכות של האדם זה מלאכות פשוטות בשביל לחיות. איך זה מתקשר? אז הוא אומר כי במלאכתו נכלל כל מלאכת עמל, מלאכת אדם עולם הזה, ומלאכת שמיים לצורך עבודת השם יתברך. אז באמת יש כל מיני דרכים ללמוד את זה, אבל הרעיון הוא שמה עשו במלאכת המשכן? לקחו את המלאכות שאומרים להם בעצם, אלה הן המלאכות הרגילות, אלה הן המלאכות שהאדם צריך לעשות אם הוא רוצה לאכול, אם הוא רוצה לחיות, אלה המלאכות שהוא צריך לעשות, ועכשיו מה קורה עם המלאכות האלה? הוא עושה אותם בשביל הקדוש. כך הוא בונה מחדש את הקשר. זאת אומרת, דברים שאדם עושה עבור עצמו, מה הוא עושה במלאכת המשכן? עושה אותם לכבוד שמיים. זאת אומרת שההצלחה וההשקעה, אם אדם עושה מלאכה, והמלאכה הזאת יוצאת נהדר, אז יכול להיות שהמלאכה הזאת היא גם מיועדת לצרכים שלו. אדם חותך משהו, הוא חותך ישר וחותך יפה, זה יכול להיות שהדבר הזה בשביל עצמו. מה מיוחד במלאכת המשכן? שהוא עושה את כל מה שהוא עושה לכבודו של הקדוש. אז כך מתחילים. אז בעצם למתת מלאכות הן מתחילות דווקא מהאדם, לא מהמשכן. כל המלאכות הן לקיחת כל המלאכות האנושיות, וגיוסם לשם הקדוש. כן, אבל כאילו השאלה אם הלימוד לשבת הוא מהמשכן, או בעצם מה שעומד בו. הלימוד הוא מהמשכן, אנחנו נדבר על זה תכף. ולשלושה עמלים אלו, שעמל של מלאכה לכבוד שמיים, והתפילה, והתורה, להיות מקיים העולם ומתקנו. אתם זוכרים, מקיים העולם כי הוא בן אדם, ומתקנו כי הוא יהודי. על ידי זה מה שהניח התברך לאדם שיתקנו. וכמו שהבריאה הייתה בשישה ימים בנוח בשביעי, כן הוא בכל ימי עולם, מידה זו נוקבת ויורדת בכל ימי עולם לאדם הנברא בצלמו, לעשות כמעשהו, שמזה הם ששת ימי המעשה בשבת, וכן שש שנים ושמיטה, וכן ששת אלפים שנים של העולם הזה, שבהם הבחירה של היום לעשותם, בהשתדלות את תורה ועבודה וגמילות חסדים, כל אחד לפי מדרגתו, ואלף השביעי יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולם. עכשיו, הכהן מדבר על האדם, אבל ברור שמי שומר שבת, רק עם ישראל, גוי ששבת, חייב מיתה. שמיטה בוודאי שהיא שייכת כמובן רק, בישראל הרי כל מה, איך אנחנו חיים מיבול נוכרי. אז הרעיון של מה שהכהן אומר, שיש מעשים של האדם, שהם כמו המעשים של בדוגמה העליונה של הקדוש ברוך הוא, שאדם בונה ומתקן ועושה ומשנה, זה כמובן לישראל.
אז נכון שאולי שבהתחלה המטרה הייתה לאדם הראשון בכלל, אבל אחרי חטא אדם הראשון, אז כמו שכותב הכוזרי, מתחילה ההשפעה האלוקית להצטמצם, והיא מגיעה עד אברהם אבינו, ואז זה עובר לעם ישראל. עכשיו הוא אומר, כי עכשיו אלף השביעי יום שכולו שבת, הוא נוכל לחיי עולמים, שהם ימי המשיח, שאין בהם לא זכות ולא חובה, כמו שאמרו במסכת שבת, וזה יהיה באלף השביעי. אז קודם כל, הכהן דילג פה על העניין של המלאכות והחשיבות של המלאכות, לא יתעסק בזה יותר מדי. הוא רק אמר שהעניין של העשייה היא לעשות את הכל לכבודו של הקדוש ברוך הוא, לעשות את העולם עולם נכון בשביל הקדוש ברוך הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, ובראש ובראשונה זה עניין של צדקה, של מצווה כמו שהוא דיבר בהתחלה, שזאת צדקה. אבל גם שאר המצוות זה כך, לעשות את העולם למקום שהקדוש ברוך הוא רוצה אותו, להיות בו מלך. וזה עשייה מתמדת ושינוי מתמיד. וזה מתקדם ונעשה עוד ועוד ועוד. מה זה שבת? עכשיו אני צריך להסביר מושג שהוא מושג שנולד מתוך הפיזיקה, אבל הוא בעצם מושג שאחר כך בא גם אל הביולוגיה ובא אל הפסיכולוגיה ובא למדעים אחרים. המושג הזה נקרא תופעה נגיחה. emergent phenomenon. מישהו מכם שמע על הדבר הזה? במושג הזה לא. כשתמיד חשבו, עכשיו למה זה חשוב בפיזיקה? כי בפיזיקה זה החידוש יותר מובן. כשאני מדבר על תופעה שמתפתחת, מה יוצר את התופעה? אז למשל, הקפיאה, איך קפיאה נוצרת? קרח, איך קרח נוצר? אני הולך ומקרר מים, מקרר, מקרר, מקרר את המים, מקרר, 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 עד שהמים, המולקולות שנעות, וזה נוזל, עד שהתנועה שלהם מוגבלת, הן לא נעות כל כך, ואז הן לא מים, אלא קרח, שקר וחזק. אני אקרר מים ואקרר אותם ואקרר אותם ואקרר אותם, הם יישארו מים קרים, הם לא יהיו קרח. כדי שיהיו קרח צריך עוד משהו, צריך לשקשק אותם. צריך קצת תנועה, צריך שינוי, צריך משהו. על ידי קירור יציב, הרבה פעמים לא יהיה קרח. זאת אומרת שהפעולה שיצרה את הקרח היא לא רק הקירור. זאת אומרת, כשאני מדבר על תהליך, שמכירו, וזה הדבר הכי פשוט. יש דברים הרבה יותר יפים והרבה יותר מסובכים. אני מדבר על תהליך שקורה, זה לא שהתוצאה היא תהליך הלאה והלאה והלאה והלאה, עד שהתוצאה קורית. ברור, אתן לכם שוב דוגמה. אדם שרוצה לסיים בית ספר תיכון, מה הוא צריך לעשות? ללמוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ולעבור עוד מבחן ועוד מבחן ועוד מבחן, ולעבור. עד שבסוף המערכת פולטת כבוגר. אז עכשיו המערכת פלטה אותו מכיוון שהוא הלך את כל הדרך מההתחלה ועד הסוף. אבל יש דברים שהם לא כך, שהדבר מתקדם, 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 לא קורה. צריך שיקרה משהו אחר, ואז קורית תופעה שלכאורה אין לה שום קשר עם מה שהיה קודם. אבל מה זה מתקדם? היא לא יכולה להיות בלי התהליך, אבל אני לא יכול להסביר איך היא באה מן התהליך. זאת תופעה נגיחה. התופעה הזאת היא למשל נדידת ציפורים, ביולוגיה. לציפור יש מעט מאוד שכל, שמעתם את המושג, יש לו מוח של ציפור. כן. אין ביכולת של מוח של ציפור לנדוד מצד אחד של העולם, צד אחר. תיקח כמות מסוימת של ציפורים, תיקח כמות גדולה מספיק של ציפורים, הם יודעים לנדוד. איך? איך יש, איך, איך
100,000 מטומטמים פתאום יכולים לפתח שכל. אותו הדבר, הדבר המעניין הוא הנמלים, נדמה שהם קוראים נמלי האש בהרי האנדים. אלה הם נמלים שאם יש 1,000 נמלים, 2,000-3,000, תשחרר אותם בחוץ, הם ילכו אחת אחרי השנייה ועל הפורמונים, יעשו מעגל, ילכו במעגל אחד אחרי השנייה, עד שהם ימותו. אבל אם יש מספיק, 100,000, לא זוכר אם זה 100,000 או מיליון נמלים, הם יכולים, בבוקר הם קמים, הם יכולים להשתלט על שטח רציני כמו מגרש כדורגל, לאכול כל מה שיש שם, לחסל את כל מה שיש שם, והם יודעים לעשות דברים מדהימים. למשל, אם הם צריכים לחצות ואדי, אז נמלה עומדת, ואז נמלה אחרת הולכת עליה ותופסת אותה, ואז נמלה אחרת תופסת אותה, וכן הלאה וכן הלאה, עד שמה הם עושים? גשר. ואז כל הנמלים עוברות עליהם. מאיפה זה בא להם השכל? זה לא טבוע בהם. זה תופעה נגיחה. עכשיו, אתם מבינים את הרשות תופעה נגיחה? זה תופעה שיוצאת כתוצאה מהרבה נמלים, אבל זאת קפיצה, זה לא דבר ש... אני יכול להראות איך הוא גנוז בתוך הנמלים. אני לא יכול, כי אני לא חכם, אני לא יכול... מה? אנחנו לא יכולים להראות את זה בגלל שאנחנו לא לבנים מספיק, או שאנחנו לא יכולים שזה מהותית ולא משהו בנו לזה? במדע זה לא כל כך משהו. הנקודה היא שעובדה, זה לא קורה במספרים, זה קורה פתאום במספר גדול, ואני לא אומר, מה ההבדל? יש לזה המון המון דוגמאות, וכתבו על זה בספרים, יש לזה. ספרי מדע בדיונים מפחידים כאלה על תופעות מגיחות שלא חזו אותם קודם, פתאום יצורים תבוניים שנולדים מחלקיקים מכלום, נקודה היא שכאילו ההתקדמות של העולם הוא תופעה נגיחה. מכיוון שהאדם הוא בתוך העולם, אז איך אדם יכול לתקן את העולם? איך אדם יכול לתת לעולם איכות אחרת? כן, איך בגלל עבודת האדם העולם מקבל איכות אחרת? איך העולם חורג מהתמונה שיש בו להיות, לעשות תמונה במדרגה אחרת? זה קורה בשבת. לכן הרעיון של שבת. אם לא היה שבת, אלא הייתה עשייה כל הזמן, אז הכל היה המשך. מה הרעיון של שבת? הפסקה? עכשיו מהפסקה קורה משהו אחר לגמרי. השישות של המים. מה? זה הניעור של המים. זה, נגיד שזה הניעור של המים. אני לא יודע את ההשפעה המדויקת בין התופעה נגיחה בפיזיקה לבין שבת, אבל הדמיון הוא שבעקבות שבת מתרחש משהו שלא היה קודם. זאת אומרת שבעצם כל עבודת האדם מקבלת את התוכן החשוב שלה, העיקרי לקדם את העולם, בגלל שבת. זה ברור? כן. יופי. עכשיו ברור, כמו שהסברתי, למה לגויים אין שבת? בסדר? אז לכן הוא אומר שהניח השם לאדם שיתקנו, וכמו שהבריאה הייתה בשישה ימים ונוח בשביעי, כך הוא בכל ימות עולם. כך אני מבין את הרעיון הזה של השביעי כאפשרות ליצור משהו חדש. מידה זו נוקבת ויורדת בכל ימי עולם, לאדם הנברא בצלמו לעשות כמעשהו, שזה בסוף מגיע ששת אלפים שנים של העולם, ואז בשביל, כי זה חייב להיות, כי כל רצף של פעולות צריך שעכשיו יקרה משהו חדש, והדבר החדש שקורה הוא לא תוצאה של הפעולה, אלא אדרבה הפסקה של הפעולה, ואז קורה משהו חדש. זה כמו שיש מספיק נמלים ופתאום הם נהפכות למשהו אחר. עכשיו, יש פה הנה הגמרא. יש פה קוף כף דלת.
ואמר ביחי בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולם לא נתנבאו אלא לימות המשיח, אבל לעולם הבא אין ראתה אלוהים זולתך. ופליגה דשמואל, ואמר שמואל, אין בעולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד, שנאמר כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. טוב, אני עכשיו לא אחראי שזאת הייתה הכוונה, אבל הרעיון של תופעה נגיחה הוא מאוד מאוד ברור. זאת אומרת, כשאנחנו חושבים על ימות המשיח, אם חולקים על שמואל, כל הנביאים לא נתנבאו אל ימות המשיח, אבל לעולם הבא אין לא ראתה אלוהים זולתך. אז מה הכוונה? שנבואות הנביאים על עולם שחדש פנטסטי לגמרי, זה ימות המשיח. העולם הבא הוא משהו אחר. הרמב״ם כותב שלא, שהנביאים זה מטאפורה, בגר זאב עם כבש, זה מטאפורה לרשעי האומות שהם יפסיקו להזיק. אבל איך שלא, לא, לא. זה דיון מעניין. אבל אני חושב שמדובר כאן על הרעיון של התופעה הנגיחה. זאת אומרת, מה קורה בימות המשיח? אז אנחנו תמיד חושבים שימות המשיח זה. אומרים כל הבלוף יפסיק, עכשיו הקדוש מראה מה שהוא יכול לעשות. כן, אז גמרתם לשחק, עכשיו מתחיל ללמוד. כן, זה ממש כמו, אתם לא הכרתם את השיר הזה, אבל אנחנו שרים בכיתה א', על החמש שנים עברו על מיכאל, עברו בריקודים. זהו, עכשיו, כשנהיה בן שש, הוא צריך להתחיל ללמוד. אז יש, עד עכשיו היה עולם שאתה ככה שיחקת איתו, ועכשיו יש העולם האמיתי. זה בכלל לא. זה ברור שהעניין הוא שהאדם עושה ומתקן את העולם. זה לא דבר שהוא סתם, זה לא ריקודים. זה עבודה של עם ישראל לתקן את העולם. אז יש ויש ויש ויש, כמו נמלים. הולכות ומתרבות, ובשלב מסוים מה קורה? אתה מפסיק ופתאום קורה משהו חדש. אבל הדבר החדש הוא, אני לא יכול להראות את הקשר בינו לבין משהו קודם, זה פועל בחוקים אחרים לגמרי. הנמלים עושות דברים אחרים לגמרי מאשר יכלו לעשות קודם, אבל ברור שמה שזה אותם הנמלים. זה ברור. אז יש בעצם תופעה נגיחה, אבל היא בלי ספק תוצאה של מה שהיה קודם. אם אתה רוצה לדבר לשקשוק של המים, אם אתה לא מקרר אותם, אתה יכול לשקשק אותם כמה שאתה רוצה, הם לא יהיו קרח. אז זה ברור שהקפיאה של המים היא תוצאה של הקירור שלהם, אבל עוד משהו, יש דבר זאת תופעה נגיחה. ימות המשיח זאת תופעה נגיחה. העולם מפסיק להתפתח בצורה שלכאורה היא צורה ליניארית כלשהי, עוד ועוד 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 ועוד, ופתאום נהיה משהו אחר. תחשבו על איזשהו רעיון כזה, בואו נדמיין איזשהו דבר. אני לא אומר, אני לא חושב שזה רצון, אני אומר, רק פשוט דמיון. כמה יהודים יהיו בארץ בעוד 20 שנה? אז יש טענה שלפי הדמוגרפיה שיש בעולם, שיש בארץ ישראל, כל משפחה יש לה 4 ילדים, אז האוכלוסייה מכפילה את עצמה תוך 20 שנה, אז כמה יהודים יהיו בארץ? בערך 15 מיליון. מה? סליחה? יש שם שם לא, זה מכפיל את עצמו, 4 ילדים למשפחה, גם הם הורים איתים, זה מכפיל את עצמו. אם הם חיים, זה... לכן אמרתי, 20 שנה יש 15 מיליון. אם כולם היו מתים כשמולידים את הילדים, אז יהיו פחות, אבל יש אנשים שישרים לחיות אחרי שיש הם ילדים. שדים נותנים להם להישאר. מה? זהו. אז השאלה היא כזאת. האם באמת יהיו יותר ויותר אנשים, ואז אתה אומר, רגע, יהיה כל כך צפוף, מה יקרה אם אני רוצה ללכת לשפת הים, לא יהיה לי שפת הים. זה תמיד היה, אבל כאילו, גם בתחילת המאה ה-19. כן, זה מלטוס, אבל השאלה אם מלטוס לא צודק, זאת אומרת, הנקודה היא שיש שאלה,
מלטוס דיבר על אפשרות לייצר אוכל, אבל אנחנו מדברים על מקום. אז השאלה אולי בכלל, אנחנו מדברים על משהו אחר. כשיהיו מספיק יהודים בארץ ישראל, אז מה יקרה? פאזה קיומית אחרת לגמרי. כן, אז הקיום יהיה שונה. אני יכול לומר שאנשים כבר לא ירצו ללכת לים, מה ילך להם שוב ללמוד. הנקודה היא שכשאנחנו מדברים, אני לא אומר שאפשר לסמוך על זה או איזשהו דבר, אני רק נותן דוגמה. אני אומר שיכול להיות שיש עוד ועוד ועוד, ואז כאשר זה מגיע לכמות מסוימת, קורה משהו אחר. זה הראיות לתופעה נגיחה, הדבר משתנה, הדבר מתאפל, אי אפשר לסמוך על זה. וזה, ואני לא אומר שדבר הזה קורה, אבל זה תיאור אפשרי. זה בא להמחיש את הרעיון של תופעה נגיחה. זה הרעיון של ימות המשיח. עכשיו, כתוב שם שיש מחלוקת בין שמואל ורב חיה, האם העולם של ימות המשיח הוא דומה לעולם שלנו או לא. וידוע בכל הפלוטות אלו ואלו דברי אלוקים חיים. עכשיו, שמואל אומר שלא תופעה נגיחה. שמואל אומר שהשינוי יהיה פוליטי-כלכלי. זאת אומרת, לא יהיה שיעבוד מלכויות. אז מה הפירוש? העניין לא יהיה לאנשים עניין לסנוע את עם ישראל ולהקשות עליו ולבלבל לו את המוח? ייתנו לעם ישראל לחיות. זה בהחלט יכול להיות תוצאה ליניארית מהתפתחות של העולם. אז אומר הכהן דבר נפלא, דבר מדהים, וזה באמת, ויש ברב קוק דבר דומה לזה, ויש ברמחל דבר שדומה לזה. איזשהו עניין אופטימי, השאלה, נעזוב רגע את ימות המשיח ואת העולם הבא, השאלה אם העולם משתפר באופן מהותי. האם העולם נעשה עולם טוב יותר מבחינת רצונו של הקדוש ברוך הוא או לא? האם העולם נעשה עולם מתוקן יותר? התשובה היא כן. אבל גם זה שהוא נעשה עולם מתוקן יותר, זה סוג של תופעה נגיחה, אבל היא קיימת כל הזמן. זאת אומרת, זה לא נעשה עולם מתוקן יותר בגלל המאמץ הקולקטיבי של אנשים שמנסים לתקן את העולם. כי יש המון אנשים שלא אכפת להם לקלקל את העולם. אז איך העולם נעשה מתוקן יותר? זאת אומרת, יש כל מיני דברים שקורים בעולם, הרב קוק מדבר על מלחמות וכן הלאה, שיוצאים מהם דברים טובים, גם כן בצורה נגיחה. אז הרעיון הוא שבעצם העולם מתקדם מעצמו להיות עולם טוב יותר. כאילו בלי שום מהפכות. ויש מהפכה אחר כך בסוף. אז יש שני תהליכים, אבל זה לא פלא, כי יש שישה ימים ושבת, ויש שש שנים ושמיטה, ושבע, שש שמיטות, שבע שמיטות ויובל, אז הדבר הזה הוא באמת שש שמיטות ויובל, שבע שמיטות ויובל. אז הדבר הזה הוא קיים, אז יש תופעות נגיחות של תיקון העולם, שבן אדם מתקן את העולם, מה פתאום? ויש משהו שהוא מהפכה כוללת. כלומר, אנחנו חיים במהפכות קטנות של שבוע, וחיים בחזון של הפיכה כוללת שהיא ימות המשיח. בעלי העולם התאחדו. מה אתה אומר? בעלי העולם התאחדו. זה המהפכה שלי. הפעולה האחרונה. נזכרתי בדבר שאמר רבי אברהם קוטובסקי, אליהו כי טוב. אבל על כל פנים, אז הוא אומר שיש זמנים שהם מתקדמים, ואז העולם נעשה עולם טוב יותר, עולם בלי שיעבוד מלכויות, עולם תקין פוליטית, עולם סובלני, עולם מכיל, ויש מהפכה שהיא מהפכה של העולם, שמכיר בקדוש. אפשר לבקר את הרעיון הזה שהעולם נהיה יותר טוב? מה? אפשר לבקר את הרעיון הזה? נגיד, הטענה שהקוק לא היה כותב את זה. השמרנים טוענים שמה שהיה קודם היה יותר. לא בכלל. מה? לא בכלל. טוענים שהשינויים צריכים לעשות באופן עקיף.
אני יודע מה שברברה טוכמן כתבה על השמרנות, שבהתחלה השמרנים אומרים שאסור לשנות כי זה מסוכן, ואז אומרים שמאוחר מדי לשנות. אבל אני אומר, הרב קוק כאילו אומרים שכאילו, הוא כתב בהתלהבות גדולה על האבולוציה, כלומר תורת ההתפתחות, בדיוק כמו שאנחנו מאמינים, הטענה היא שאם הוא היה רואה מלחמת העולם השנייה, תשמע, הוא לא היה כותב. אבל הוא כותב זה אחרי מלחמת העולם הראשונה. כן. שלא הייתה כיף. כן, אולי זה קשורה לנושא של האבולוציה. אוקיי, אנחנו נדבר על זה עוד, על השינוי שיש בעולם, נדבר על זה עוד, נדבר על זה. התורה של הרב קוק היא לא, זה לא ממש אבולוציה, אבל נדבר על זה בעזרת השם בהמשך. זהו עד כאן להיום, ואנחנו